בוקר טוב, תודה שהתעוררתי ליום חדש. תודה על הקסם הזה שנקרא הנשימה, שעוברת דרכי וזורמת ומאפשרת לי להיות כאן בחוויה הזאת, לחוות את הקסם הזה שנקרא החיים. תודה על כל שאיפה ותודה על כל נשיפה. ותודה לך גוף יקר שלי, על כל מה שאתה מאפשר לי ותומך בי ויוצר איתי ביחד. תודה על כל מה שאנחנו יוצרים ביחד, ותודה לכם לכל האיברים הפנימיים והחושים שלי שאתם גם ביחד בהרמוניה ובכלילות ובבריאות ובשיתוף פעולה בצורה הטובה והגבוהה ביותר עבורי. ותודה שיש לי מה ללבוש, ותודה על האוכל והמים שבאים אל פי, ותודה שיש לי מיטה חמה לישון בה וקורת גג, ותודה לכל מי ומה שבחיי ולכל השפע שמקיף אותי ומגיע אליי בכל כך הרבה צורות וכל כך הרבה רבדים. ותודה שיש לי את האפשרות להיות בהודעה ולשבת כאן ולצלם את הוידאו הזה. אז תודה רבה על הכאן ועכשיו, ותודה שיש לי את האפשרות לשתף בכלים המדהימים האלה שנקראים חשיבה חיובית והודיות. אז היי, אני יוסי, אסנת, ואני יוצרת מציאות. והכלים, אחד הכלים בין הכלים שאני משתמשת בהם ליצירת מציאות, זה החשיבה חיובית והודיות. כלים מאוד מאוד פשוטים ומאוד מאוד כלולים שיכולים ליצור לנו המון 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 המון. אז הרבה שנים אני גם משתמשת בכלים האלה, ולפני 3 וקצת שנים עברתי תאונת דרכים קשה. דרס אותי אוטובוס בתל אביב כשחציתי במעבר חצייה, ומשם עברתי לגור באיכילוב ל-172 יום של שיקרון חושים. הייתי כמעט חודשיים סיעודית לגמרי, מה שהשאיר אותי עם עצמי, לפגוש אותי, את האמונה שבי, את הידיעה שבי, את הכוח של הרוח, של המיינד, של המנטל, של הספיריט. ובאמת הכלים האלה של ההודיה והחשיבה החיובית היו כלים שככה עלו שלב, אולי אפילו כמה שלבים או כמה רמות ממה שהייתי מתרגלת אותם עד אותו רגע. להיות מאושפזת אחרי תאונה בבית חולים במצב שהייתי זה מקום מאוד מאוד קורבני ומאוד מאוד מאתגר. ושוב, מה שנשאר לי זה הרוח, חוזק הרוח. אז באמת יצרתי ועשיתי המון המון דברים עם חשיבה חיובית, אם זה בלכתוב, אם זה בלצייר, אם זה בלהקשיב, אם זה אפילו בשירים חיוביים. ובאמת יש לנו המון המון אפשרויות איך להתחבר לחשיבה החיובית ולהודיות וממש לשחק עם זה. אז